אנחנו כאן עם החברים של ספיר ביטון. ספיר ביטון ואור לוי. ואור לוי. טוב, מי זה ספיר ביטון ומי זה אור לוי? ספיר זה אחותו. ואור לוי. זה חבר של כולנו. ומה הסיכוי? מי לפי דעתכם יעלה? שתיהם לוקחים. אור לוי נכנס לנבחרת על בליינד. מה אתה אומר? שהוא נכנס, ברור. אתה אוהב לדבר. בטח. רגע, ואיזה שירים הם, עם איזה שירים הגיעו לאודישן? אור לוי נכנס עם בתלם אוהבים, וספיר נכנסת עם השיר של אופרה חזה, לאורך הים. שיר חזק. נכון. מי מהשופטים אתם חושבים הכי אוהב אותם? אני אומר מירי מסיקה ו... צבי גדר. הוא לא שופט, אבל לא נורא. טוב, תנו לי איזה שיר ככה ביחד כולנו. יאללה, בוא ניתן לו, בוא. תנו איזה משהו, משהו מה... נו. הנה, תשאירו את ההתחלה. הנה, הוא אוהב לשיר. לא, אני לא... תן לנו בית אחד מהשיר. אני לא יודע לשיר, אני אין לי קול, מה לי ולשיר? טוב, אז אתם מאחלים בהצלחה לחברים. ברור. ספיר, את מלכה! זה לא ערוץ 24. לא נורא. תגיד לי רגע, וברגע שהם יוצאים, מה התכנונים? אנחנו הולכים לדפוק את הראש. אתה בא איתנו? איפה אתם הולכים לחגוג? אנחנו בערב נצא כל החברים. אבל אם שותים אז? לא נוהגים. אין לנו רישיון, אחי.